כל יום אנחנו שומעים בחדשות את המושגים שטחים כבושים והתנחלויות לא חוקיות. ונדמה שכולנו מכירים את הסיפור. במלחמת ששת הימים, כבשה ישראל מהפלסטינים את הגדה המערבית. סירבה לדרישת האום לנסיגה ובנתה שם התנחלויות בניגוד לאמנת ג'נבה שאוסרת על התנחלות בשטח כבוש. אבל האם זו התמונה המדויקת? מה? כל ממשלות ישראל מאז ומעולם פשוט צפצפו על החוק הבינלאומי? נשמע לכם הגיוני? בואו ננסה להבין את המצב המשפטי קצת יותר טוב. נתחיל משאלה פשוטה ועקרונית מאוד. ממי כבשה ישראל את יהודה ושומרון? מהפלסטינים? לא. הרי ב-67 לא הייתה קיימת מדינה פלסטינית. בעצם מתי כן? השטח נכבש מירדן. זה היה במלחמת מגן חוקית, אחרי שירדן, מצרים וסוריה ניסו להשמיד את ישראל. אגב, להשמיד מדינות זה לא חוקי. ואיזו טענה משפטית הייתה לירדן לבעלות על השטח? כלום. היא פשוט כבשה את האזור ב-48, ואף אחד, מלבד פקיסטן ובריטניה, לא הכיר בזה. אפילו לא מדינות ערב. ירדן לא הייתה הבעלים החוקיים של השטח, ואין לה תביעות עליו. אין נכבש. אז איך יש כובש? ההגדרה המדויקת של יהודה ושומרון, על פי המשפט הבינלאומי, היא כמו בעוד מקומות רבים בהם יש או היו סכסוכים טריטוריאליים, חבל קשמיר, נגורנו קרבח או סהרה המערבית, ההגדרה איננה שטחים כבושים, אלא שטחים שנויים במחלוקת. לכן גם כל המושג של שטחים כבושים באמנת ג'נבה פשוט לא קשור ליהודה ושומרון. אז עכשיו יהיה מי שיגיד, אוקיי, אז גם ירדן הייתה כובשת. אז מה? כ"ט בנובמבר. החלטת האום על שתי מדינות. ישראל מפרה את ההחלטה הזאת. ושוב, לא נכון. משפטית, החלטת החלוקה היא בגדר הצעה שמקבלת תוקף רק עם שני הצדדים. שלום. אהלן. מקבלים אותה. שני הצדדים אמרנו, היהודים הסכימו, הערבים פתחו במלחמה. ומה לעשות? הם הפסידו. בקיצור, החלטת החלוקה מ-1947 היא הצעה שנדחתה, ואין לה תוקף משפטי. פשוט אין. אוקיי, אז זה לא וזה לא, אז מה כן? עם מה נשארנו? איפה הגבול? בואו נחזור קצת אחורה בזמן, אל תדאגו. לא עד אברהם אבינו, רק כ-100 שנים, ונבין מה נתן תוקף משפטי לריבונות של כל המדינות באזור. המזרח התיכון. עד 1917, רוב האזור היה חלק מהאימפריה הטורקית. בסוף מלחמת העולם הראשונה, אחרי שמדינות ההסכמה ניצחו את טורקיה, השטח הכבוש עבר לשליטת צרפת ובריטניה. והוחלט ליצור מזרח תיכון חדש ולחלק את האזור למדינות כאשר הלורד בלפור, שר החוץ הבריטי, מחליט לזרוק גם לעם היהודי איזה עצם ומצהיר יש להכיר בזכויות ההיסטוריות של העם היהודי על ארץ ישראל. אבל רגע, אתם קולטים מה קרה פה? המנדט כלל במקור לא רק את יהודה ושומרון, אלא גם את עבר הירדן המזרחי. אז שלא יגידו שלא עשינו ויתורים כואבים. בכל מקרה, ארגון חבר הלאומים נתן ב-1922 תוקף משפטי להחלטה. בריטניה קיבלה מנדט על האזור כדי לסייע בהקמת המדינה היהודית. בואו נגיד שהם לא בדיוק השתדלו לבצע את המשימה, אבל זה כבר נושא אחר. מה שיפה הוא שההכרה של חבר הלאומים בזכותו של העם היהודי בארץ ישראל עד הירדן, כולל יהודה ושומרון, הושררה שוב על ידי האום לאחר מלחמת העולם השנייה. כלומר, לא רק שקיבלנו הכרה משפטית בינלאומית גורפת לזכותנו על יהודה ושומרון, קיבלנו אותה פעמיים. אז בואו נחזור רגע למשוואה שלנו ונראה את התמונה המלאה. המלחמה ב-1967 הייתה מלחמת מגן חוקית. ישראל לא כובשת כי לא הייתה בשטח שום ישות חוקית. ולכן השטח הוא לא כבוש, אלא שנוי במחלוקת. גם החלטת החלוקה מ-1947 מעולם לא קיבלה תוקף משפטי. זכויותיה של ישראל על השטח קיבלו הכרה חוקית בינלאומית. ולכן, ממילא, בניית התנחלויות היא חוקית לחלוטין. אז מה הפתרון?
אין פתרונות קסם. אבל לא חשוב אם אתה שמאל או ימין. זכור, שלישראל יש טענות משפטיות מובהקות לזכותה על יהודה ושומרון. העמדה הזו לא רק שתחזק את נקודת הפתיחה של ישראל בכל מסע ומתן עתידי, זו גם האמת הפשוטה. אז תפסיקו להגיד שטחים כבושים. זה פשוט לא פוליטיקלי קורקט.